את יודעת, תמיד חשבתי שאת כזאת מוח ציפור. לא הבנתי. כאילו כזאת כלולסית, חסרת השכלה, תרבות, נימוסים בסיסיים, כזאת שלא מבינה שום דבר בכלום, שכל מה שמעניין אותה זה איך שהיא נראית. זה לא שיש בזה משהו לא בסדר, כן? אני באמת תמיד חשבתי שאת מאוד, מאוד יפה. זה הדבר הכי נחמד שאמרו לי. כן, טוב, בכל מקרה, אני עוד מעט חייב לטוס, אז אני אקרא לזבולון ונאור מנבחרת השח שיבואו לעזור לך לסיים עם כל זה. מה, אבל צביה רצתה שנעבוד ביחד. נו כן, ועשינו עבודה פסיכית. היא תהיה ממש ממש שמחה. צוק, שתדע שאני חושבת שאתה די חתיך. את יכולה לשחרר עכשיו? שחררתי. אני... צוק. את לא. צוק, אני כן. צוק. די, זה לא מצחיק, צוק, תעזוב אותי. פתחי את היד. צוק, די. פתחי את היד. זה לא מצחיק. פתחי את היד. אני פתחתי את היד, תפתח את... את לא, אני מנסה. צוק, די, בבקשה. צוק. צוק. תעזבי. די, צוק.